מה אתה רוצה? מה יש לך? מיקרוגל, נזכה במיקרוגל, יופי, יופי. יופי, אני עכשיו הולך להביא אותה במשהו. מה צריך להכניס? מטבעות לתחתונים? מה צריך לעשות? פשט? פשט? לא תפשט? לא צריך. איזה מין מנחה אתה? למה אתה לא מדבר? טוב, תגיד משהו. חביבי, או שאתה מדבר או שאני פותח את הגרון, אני רואה שיש לך גרון יפה, אני פותח אותו, נכנס הגשם, נהיה חלודה בקנה, חרם, חרם, באמת חרם. הוא לא מבין את הדבר. מה יש? מה זה הכובע הזה של השוטר? פקד דנינו? וואלק, לא התכוונתי לעיים עליך בפתיחת גרון, באמת, אתה יודע, אצלי זה בצחוק, זה לא... וואלק, לא נעים לפני כולם, לא נעים. יואו... שולה, תשלחי לי לבית מעצר, את יודעת מה, פינוקים, שיהיה ככה סבבה. שופט שוורץ, אחרתי אותם, וואי. השופט, כבוד השופט, אתה חייב להבין אותי, אני אין לי ילדים. ילדים שלי מסתובבים ברחוב, אני יתום, אבא שלי שיקור, יש לי הרבה סיבות לכולת העונש, אדוני... רחמים... מוות. אדוני השופט, אולי תשקול את זה עוד פעם? עשר? בפנים? רק השתחררתי, אדוני השופט. יאללה, מה אני אגיד? טוב, קלה סימן טוב. איזה תא יוצא לי הפעם? תא 7? תא 9? אני לא מכיר שם אף בן אדם. לא, תא 13. תא 13? אוקיי, חבר'ה, חזרתי. שימו לב, הכל עכשיו משתנה, מה שהיה איננו עוד, מעכשיו אני המנהיג של הכלא. כל בעיה עם ההנהלה עוברת דרכי, החלטות על חיתוכים בלילה, דרכי, הכל דרכי, כן? ונעבור להופעה האומנותית של היום. שימו לב, בחוץ למדתי משהו חדש, נקרא פנטומינה. שימו לב, והופ! מה זה פנטומינה? אני מופיע, אתם שותקים. חבל, חבל. הולך עם החבל, הולך אני עם החבל, הולך, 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 הולך. קח את החבל. קח את החבל, נו. נראה לי, אתה רוצה שנפתח את הגרון או שאתה לוקח את החבל עכשיו? קח את החבל, זה פנטומינה. מה קרה לך, אתה מה? מה זה? קח את החבל. מה זה המנדטנציה הזה? מה זה? זה פנטומינה, למדתי את זה בחוץ, זה בידור עכשיו. תיקח את החבל או שיקרה פה משהו מצער ביותר. למה מי אתה? למה מי אתה? אני? מי אתה? אני מיקו. איזה מיקו? מיקו מנסה רבתני. מיקו מנסה רבתני מעכו? אני. מה העניינים מיקו? צ'רלי חותך אגרונות? בהחלט מה העניינים צ'רלי? צ'רלי.